שאלו החיות את גלוף, באמת שיחקת כדורגל עוד בבטן של האמא שלך, שלופה בלופה? ובמקום לענות, היה הבלוף, בוא עט את הכדור לענפים! ושלוף היה מזנק וצועק, אח שלי, אתה מבין? אבל כשבלוף היה משועמם, הוא אהב להציק לכולם. הוא נהנה לקשור זנבות של קורי נמרים ישנים, וכשהם היו מתעוררים, הוא היה מפחיד אותם, שעד סוף החיים הם יישארו מחוברים. לכל הילדות היה מגיע שלוף, מתיר את הזנבות ואומר, בלוף בלי שלוף זה לא טוב. פעם בלוף סיפר טוב שהכיס של הקנגורו הוא מלא בדבש, ורגע לפני שזה רץ לקט לקנגורו את הכיס, שלף שלוף, אל תאמינו לו בבטן של הקנגורו. ישן תינוק חרוך, ובלוף הוסיף, והמוח שלי לפעמים מעט חלוק. שכנע בלוף ללכת לבוטיק של ויקטור הטפס לבקש בגדים אחרים, כי זה לא מנומס להסתובב כל היום בפיג'מה, בפיג'מה. את מיכל את הג'ירפה הוא שלח את אותו כנפים שיקצר להם הצוואר לאוהב עם הקול המעצבן. הוא אמר שנולד להיות זמר. אוהב להיות זמר. ושהוא חייב ללכת ללמוד פיתוח קול אצל ג'וני שואלי. הוא אפילו העז להיות שהיילה מתכננת בסתר לגנוב לו את הכתר. היו ימים שהבלופים של בלוף הצחיקו, היו ימים שהכעיסו. לבסוף הגיע הרגע של הנמרים, נמאס להיות קשורי זנבות, לדובים נמאס לחלום על דבש מגולם. ובעצם תהו כל החיות איך לשלוף מבלוף את השטויות. גזו כל החיות ישיבה סודית וחשבו מה לעשות. חשבו וחשבו עד שאריה אריק הציע להזמין את שלוף ובלוף למסיבה בסינמה ג'ונג. מה יהיה במסיבה? הפתעה, הפתעה.
ענה אריק, וענה שחיוך מלכותי על פניו. כשהחיות הגיעו למסיבה, בלוף כבר חיכה בכניסה מכדרר כדורים. איפה המסיבה? הם שאלו. איפה המסיבה? איפה המסיבה? טעיתם! תבואו בשבוע הבא! בשבוע הבא. ורגע לפני שהחיות הסתובבו והלכו לדרכן, הופיע שלוף ואמר, למה אתם מקשיבים לו? הרי אתם יודעים שהוא אוהב לבלף. אתם לא רואים את הקישוטים על העצים? את הממתקים, את הבלונים ואת הכוסים. נכנסו אחיות למסיבה, אכלו פופקורן ובוטנים, נכנסו בלונים. לפתע שאג ארי ארי. המסך נפתח, ועל הבמה הופיעו שני הקוסמים הנודעים, השפן קו והשפן סן. הם שלפו יונים מהכובע, אש ירקו ובלעו חרבות, וכל החיות פערו עיניים ולא הפסיקו למחוא כפיים. ואז בשקט בשקט ניגש אריק ולחש סוד לכל הסל. אל תדאג, ארי, מה שאנחנו מבטיחים, אנחנו מקיימים. אל תדאג, ארי, מה שאנחנו מבטיחים, אנחנו מקיימים. אל תדאג, ארי, מה שאנחנו אנחנו מקיימים. וסן הקוסם פנה אל הקהל, הניף שרביט ושאל, כולם השתתפו, אבל הראשון יהיה הקוף בלוף. יס! אני אמרתי לכם שזה יהיה אני. בואו ניכנס. קפץ בלוף בשמחה לתוך התיבה. קור הוציא מכיסו מפתח ונעל אותה. סם הוציא את המסור ואמר, עוד מעט מנסה את התיבה לשניים וקור כולו יהיה רק חצי חצי קוף. עוד מעט מנסר את התיבה לשניים ולוף יהיה רק חצי קוף.
הזמן, צעקה הזברה שהגיע למסיבה בפיג'מה חגיגית במיוחד. אולי בלי ראש, הוסיפה מיכל הג'ירפה, הוא יפסיק כבר לקצר לי את הצבא. עד היום. עד היום, הללו גורי הנמרים, יש לנו פלסטרים על הסדרות. וכולם מחאו כפיים ושרו. יאללה קו, יאללה סב, מה שמתחילים חייבים לסיים. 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 לא שוקים, לא שוקים, מה שמתחילים חייבים לסיים. יאללה קו, יאללה סב, מה שמתחילים חייבים לסיים. נכון? נמאס כבר מהרעש, מהבלגן, מהסכנות. אי אפשר לישון בג'ונגל בין 2-4, נכון? הנמרים יש להם פלסטרים על הסדרות, הגבולים של הקטע הוא כמעט מתו. זה אי אפשר להמשיך ככה, נכון? מה שמתחילים צריך לסיים. מה שמתחילים צריך לסיים, נכון? לא צריך חצי עבודה, מה שמתחילים צריך לסיים, נכון? ואנחנו נקרא את זה. צעקה מתוך התיבה. אני לא רוצה להיות חצי קוף. אני לא רוצה להיות חצי קוף. תביא לי מיד את המפתח, אני מפחיד רותח. אנחנו, אמרו סביב, לא מאמינים לך. אנחנו לא מאמינים לך. אם אתה אומר שאתה רוצה לצאת, בוא נחשב מה זה אומר. אתה בטח מתכוון שאתה רוצה להישאר. נכון? לא! לא! אל תשתרו אותי, בבקשה! אבא, אני לא מבלף! מהר! אני תכף מתעלף! תפתחו את התיבה בבלוף, ישחיר את כל הבלופים בתוכם. תפתחו את התיבה בבלוף, ישחיר את כל הבלופים בתוכם. אתה מבטיח? שאל זה לי כזה. מבטיח, מבטיח, מבטיח. אני מודה שאני אשם, אבל מהר, אני כבר לא אשם! בבקשה. בבקשה. אח שלי, הוא מסכן. אבל הוא הבטיח! אף אחד לא מאמין? מה, בגלל שהוא עשה כמה תעלולים? זה לא פייר! מה, אולי מישהו פה מאמין? אתם מאמינים? אתם מאמינים שהוא יכול להיות יותר טוב? כן? אני חושב שהוא כן יכול להיות פה יותר טוב, ואני כן מאמין! אבל אני דווקא כן מאמין. התעקש שלוף, ואל תשכחו ששלוף בלי בלוף זה לא טוב. ובלוף אמר, נכון, זאת ממש גזירה, אבל אין לי ברירה. איפה המפתח?
יצא בלוף מתוך התיבה. הידיים שלו עוד המשיכו לראות ו... על העיניים שלו עוד היו גם כמה דמעות. ניגש אריה אריק ושאל את בלוף. איך כותבים, כן? איך כותבים אמת? א', מם, תת, לא בתת, לא בתת, בתת. סליחה, כבר התחלתי לגלגל אמת על הלשון, אבל זה לא הצליח בניסיון הראשון. ניגשו כל החיות, חיבקו את בלוף, ואריק האריה שאל, בלוף, אל תדאג, גם אם האמת אתה תמשיך להיות קוף מהפנט. בלוף, אל תדאג, גם אם האמת אתה תמשיך להיות קוף מהפנט. בלוף, אל תדאג, גם אם האמת אתה תמשיך להיות קוף מהפנט. בלוף, אל תדאג, גם אם האמת אתה תמשיך להיות קוף מהפנט. בלוף, אל תדאג, גם אם האמת אתה תמשיך להיות קוף מהפנט. לא, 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 תודה רבה לאחת, תזמורת, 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 ת